הריקוד עד שיפוח יום, עד שהיום עובר ובא הערב. הלחן של גיל אלדמה. בימין, גם הבן, גם הבת. ארבע צדי ריצה. 1, 2, 3, 4, משקל, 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 משקל. 1, 2, 3, 4, משקל, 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 משקל. 1, 2, דרוך. בימין. וימין, שמאל, דרוך. מההתחלה. ו... 1, 2, 3, 4, מצד אל צד. 1, 2, 3, 4, מצד אל צד. 1, 2, פח. עכשיו אני דורך פה, היא בשמאל, אני בימין. 1, 2, קפוץ. 1, 2, קפוץ. היא עושה שמאל, ימין, הופ, חוזרת בימין. ננסה את זה, ו... 1, 2, קפוץ. 1, 2, קפוץ. אז אחרי 1, 2, דרוך, את זה וחזרה. מההתחלה עד כאן. ו... 1, 2, 3, 4, תקדים, תקדם, תקדים, תקדם. 3, 4, תקדים, תקדם, תקדים. סיום הריקוד. בארבע דהירות. דהר, דהר, ימין. וימין, שמאל. שלח את הבת קדימה, יש לך בת אחרת.